למה חשוב לך להיות פה להבין, כאילו? למה חשוב לי להבין? כן. אני מאוד מעסיק אותי הדקות האחרונות של יובל, מה שעבר לו בראש. מהרגע שהוא הבין שיש אירוע, מרגע הנסיעה, מין דהירה מטורפת כזאת, העקיפה של הג'יפ, ההגעה לפה, והניסיון הזה להבין גם בדיוק מה עבר עליו בכל שנייה ושנייה, וגם לנסות להיכנס לו לראש ולשחזר מה עבר לו בתוך הראש באותו רגע. מעסיק. מאוד מעסיק אותי, ואני לא חושב שזה לעולם, אני חושב שאי פעם זה יפסיק להעסיק אותי. במהלך כל השעות האחרונות חשש כבד מאוד לחייהם של 3 נערים מתנחלים שנעדרים מאז שעות אמש, והחשש שנחטפו ומוחזקים על ידי אחד מארגוני הטרור. כמה שבועות לפני צוק איתן אנחנו מתנדבים לסייע בחיפושים של הנערים שנחטפו ונרצחו בגוש עציון, ואנחנו מרגישים שיש התחממות, אנחנו מאיצים את ההכנות שלנו, אנחנו מזמנים את אנשי המילואים. אנחנו נערכים בהתחלה להתחלת קורס רגיל, לקראת מחזור רגיל לגמרי. אני נפגש עם יובל. זה אחד מהפעמים שאתה רואה את הבן אדם ואתה אומר, איתו אני רוצה להיות. אני רוצה שהוא יהיה קרוב אליי. מתחיל רעיונות לצוערים והוא נמצא בין הראשונים, ואני ישר מזהה בן אדם צנוע אבל מלא ביטחון. אני רואה את הנתונים, אני רואה ציונים של לוחם וצוער מצטיין בלהב, וזו הפעם הראשונה שלפחות אני אומר לעצמי, הבן אדם הזה הוא יהיה אחד מהבולטים בקורס, הוא יהיה לידי. כשהמערכה באש לצורך העניין פורצת, אין גדוד גפן. בסיפור של הצוערים, אנחנו בדיוק מפזרים קורס, ולמעשה בונים מחדש את גדוד גפן. ביום שלישי אנחנו עושים תרגיל לילה. דולב מגיע לשטח, הוא אומר לנו תעצרו את התרגיל. אנחנו החלטנו שאנחנו מכנסים את כל הצוערים מחר, ביום רביעי, מחזירים אותם מהרגילה. הגדיר את זה בצורה מאוד ברורה, הגברת המוכנות ללחימה. יש את המג"ד דולב, זיכרונו לברכה, שמקיים בעצם, בונה את הסגל שלו. רוב מפקדי הצוותים חדשים, והצוערים זה צוערים חדשים. אנחנו בעצם קוראים לצוערים, לוקחים מפקדי צוותים, אומרים להם שלום חבר'ה, זו המחלקה שלך, זה הצוות שלך, ועכשיו אתה צריך להיות מוכן לקרב. הזמן הזה בין מעבר משגרה לחירום לבין קבלת פקודה נקרא זמן יקר. כשמו כן הוא, ואנחנו מבינים שהוא זמן יקר מאוד, ואנחנו מתחילים בתרגילים, תרגילי מחלקה, יום, לילה, יבש, רטוב, יוצאים לשטח, מתרגלים. אנחנו כבר יודעים, אחרי כמה שעות, שחטיבת הנחל אמורה להיכנס פנימה לתוך מרחב בית חנון והסביבון. לחימה בעצם מתחילה בכניסה של חטיבת הנחל צפונית יותר באזור השכונה הבדואית. אני כמפקד ההכשרות ש"ג יצ"ר מקבל משימה להיות מפקד כוח העתודה החטיבתי, אבל כוח שבעצם ייתן מענה גם להכנסה של כוחות, גם ייתן מענה לפינוי פצועים, גם ייתן מענה לחילוץ. כשהמשימה של גדוד גפן זה בעצם להגן מצד אחד, לאפשר את המעבר של חטיבת הנחל פנימה לתוך בית חנון. המשימה היא לאתר שתי מנהרות שאמורות לחדור לשטח מדינת ישראל ובעצם להשמיד אותם. הם באמת באמירה אחת אומרים לי, תקשיב רגע, קח את גדוד גפן, תקפיץ אותו, אנחנו צריכים סדק להגנה, לעיבוי ההגנה, מבינים שהאיום של המנהרות הוא איום משמעותי. שגדוד גפן בעצם יאבד את הנקודת תורפה המאוד משמעותית הזאת שיש במרחק הזה וביכולת של החמאס לצאת ולבצע פיגוע בשדרות או באחד מהיישובים פה באזור. המנהרה הצפונית יותר, מאוד מהר החטיבה מוצאת את המנהרה ומשמידה אותה. במקביל נמשך המאמץ
לאיתור המנהרה במרחב של צפון בית חנון, כדי לאתר מנהרה התקפית נוספת שכנראה נמצאת במרחב הזה. זו הגזרה של דולב, הוא כבר נמצא כאן, הוא מבין מה קורה, הוא מאוד מוטרד מהסיפור של המינור פה. הוא בעצם מארגן את סדר הכוחות שלו אל מול סיפור ההגנה. עכשיו בבית בעזה לא יושבים, לא על הקיר החיצוני, ולא קיצור, אני סומך עליכם ב100% שתעשו מה שצריך, נא להקפיד, כי האויב מחכה לטעויות. אנחנו בעצם מתרכזים פה בפאתי ק2 למטה. בלילה החטיבה נכנסת בשני צירי התקפה לאזור הדרומי יותר של בית חנון. ובמקביל לכניסה של האוגדות הלוחמות של צה"ל לתוך עזה, אנחנו בעצם כבר מוכנים עם שני גדודים ראשונים, שזה לא גדודי המילואים שלנו, זה גדוד השריון וגדוד בית ספר לקצינים. יום רביעי ב-10 בבוקר אנחנו מקבלים פקודה לתפיסת הגנה במרחב צפון רצועת עזה, בק2. כולם כמובן חיכו לרגע הזה, לוחם שהתאמן כל חייו, ואני בתור מפקד מבין שהגיע הרגע, מה שאנחנו התאמנו עליו כל הזמן. לא יודע כבר מה לעשות, אני 2 קילומטר משם, מהרגע שכל לוחם מחכה לו, משיקרא לדגל, להגן על עמו. שיכניסו אותי כבר לשם, אני לא יכול לעמוד מבחוץ מנגד, אני לא מסוגל. אם היינו מחליפים את גדוד רותם בקו כמה דקות לפני, אני הייתי זה שקופץ ראשון לאירוע חדירה, שבו נהרגו 2 לוחמים מ-188 לאחר שחטפו נ"ט לרכב, זיכרונם לברכה. אני באמת מרגיש שאני מתחרפן פה, כבר יום ראשון. מ-5 בערב כל החברים בפנים נלחמים, ואנחנו פה יושבים בלי לעשות כלום. יאללה, יש לי הכל, רק פיתחו לי את השער לעזה. נילחם עד שיושב השקט. כל הזמן שמועות פה, באמת מלחמת אי-ודאות. הכל שמועות, אני כבר לא מאמין לכלום. אפסיק רק כשאצעד לתוך הרצועה הזאת. תהיה לי טיפת שקט בנפש, שבטח מיד יתפוס פחד אימים שכמוהו לא הכרתי מימיי. רק תן להיכנס, לעזור לחברים. בזמן שאנחנו שוהים בקיבוץ ארז וממתינים לפקודות, ניגש הקשרג של הגדוד, ואומר לי, אנחנו צריכים את יובל שיהיה קשר מג"ד. אני לשנייה אומר, טוב, אתה צריך, כך, בבקשה. אבל תוך שנייה, לא רק כי הקשרג רוצה אותו, גם המפקץ אומר לי, הוא לא יכול להיות. אני במבנה וארגון לקרב שהשארתי מולך, הוא צריך להיות מפקד כיתה. אני רוצה שהוא מפקד כיתה, הוא הכי מתאים. הקשרג רוצה אותו איתו, והמפקץ אומר, אין מצב שהוא זז, אני תרגלתי איתו, אני רוצה אותו איתי, יובל נשאר איתנו ולא להיות קשר מג"ד. בעצם מקפיצים אותי מהגדוד שלי, הייתי מפקצית בבה"ד 1, לחבור לגדוד גפן ולהיות קמב"צית שלהם, קצינת מבצעים במהלך הלחימה. התמקמנו בשבת בבוקר במוצב. אני הייתי באותו זמן בקשר בוורד הרים עם המג"ד, עם דולב, וכמובן עם המ"פים. בפעם הראשונה שיובל רצו אותו שיהיה קשר מג"ד, אז נגיד ככה, אני ניצחתי, אמרתי שהוא יישאר איתי בפלוגה. בפעם השנייה, אני לא מצליח להשאיר את יובל איתי, והולך להיות קשר מג"ד. הוא לא איש קולני, לא מאדם שעושה רעש, ומה שרוצים, זה מה שנעשה. איפה שרוצים אותי, אני אהיה. במבצע עצמו, חלקתי את המיטה עם איימן במוצב שם, כי לא היה מספיק מיטות. וככה אמרנו, טוב, אתה מתי שתהיה פה, תישן פה, מתי שלא, מישהו ישן על הרצפה, יהיה בסדר. באמת, המשפט שמתאר אותו הכי טוב, זה מים שקטים חודרים עמוק. הוא מצד אחד היה מאוד שקט, אבל באמת, מנהיג מלידה ומשרה רוגע בכל מקום שהוא נמצא בו. משימת הפלוגה הייתה להבטח את מרחב האבטחה. אני, מחלקת הטנקים, עם גששים, פותחים את שני השערים עם חיפוי אש לעבר הכניסה. הנחל מקבל אחריות על הפתחים, ואנחנו ממשיכים בלילה שמלווה בהתקפה של חטיבת הנחל. זה אומר התקפות אוויריות וארטילריה לעבר מסלול ההתקדמות שלהם. בחירום בעצם החמ"ל הפלוגתי של ק2 הופך לחמ"ל גדודי, מה שמאוד מקשה מבחינת תקשוב לקלוט את כל הפלוגות ואת החטיבה ואת הגדוד, וגם לראות את התצפיות. לא היו לנו את כל האמצעים שיש בחמ"ל גדודי רגיל. לאורך כל הלילה אנחנו מקבלים מהחמ"ל עם התצפיות דיווחים של זיהוי של כוחות בתוך שטחנו. גנבתי כמה שעות שינה באותו לילה ושמתי שם מעורר ל5:50 בבוקר. תמונות המצב ב5:30 בבוקר, אני נמצא פה, מתחת ק2. איך שהשעון המעורר צלצל, הגיעו להוציא אותי מהחדר, להגיד לי, אלי, יש איזשהו זיהוי, תבואי לחמ"ל.
בעצם הזיהוי הראשון שהגיע אליי לחמ"ל זה זיהוי של כוח הטנקים שהיה פה. זיהו 2 מחבלים שזזים. ככה הם תיארו את זה, 2 מלוכלכים שיש להם מצנפות וגומיות בנעליים וכולי. אני שומע שיחה ברשת הגדודית של מפקד חטיבה צפונית של עזה מול דולב, פינקלמן. הוא אומר לו, אנחנו מזהים פה כוחות סמוך לגדר, תבדוק שזה לא הכוחות שלך. דיברתי עם המג"ד בוורד הרים והוא אמר לי שהוא יודע והוא כבר בדרך לשם. עכשיו אני מבחינתי מעבירה לחפ"ק, בפועל אני מדברת עם יובל. אני מודיע לו שכולם פה והוא אומר לי, אין בעיה, תחבור אליי בכניסה לקוף 2. אנחנו נפגשים פה, לפעמים 2 מילים ככה, 2 דלתות פתוחות, מתחיל נסיעה ודולב מאחוריי. יש נקודה בשטח, עיכול שממנו נפתחת תצפית לאורך כל האירוע. אנחנו מגיעים לנקודה שאנחנו אומרים, אוקיי, משם המרחק, אם זה מחבלים, אנחנו במרחק של 400 מטר מפתח המנהרה. המחבלים התפצלו ל3 חוליות, שלא לקחנו בהערכת מצב את החוליה שהפתיעה אותנו מנ"ט, שהייתה צמודה אלינו ממש. הציר הזה צר, עוקף אותי ממש פה, נסיעה די מהירה. איך שהוא עבר אותם. איך שהוא עבר את העץ. איך שהוא עבר אותם. עכשיו תבין מה העניין. 3 מחבלים, ממש איפה זה. כן, אתה נוסע עליהם. עובר לאדם. כן. חולף על פניהם, וממש 1-2 מטר אחרי מקבל את ה-RPG. בפועל המחבלים התפצלו 3 חוליות. לא לקחנו בהערכת מצב את החוליה שהפתיעה אותנו מנ"ט, שהייתה צמודה אלינו ממש. הדיווח הבא שאני מקבלת היה אחרי כמה דקות, שאני שומעת את התצפיות שהיו לנו ואת הטנקים, מדווחים שהם רואים ירי של RPG על הג'יפ של המג"ד. אני מנסה להתקשר לדולב, הוא לא עונה לי, התקשר לקצין האג"ם של הפיקוד, אני אומר, תשמע, אני מבין שיש אירוע בברך, דולב לא עונה לי, אז הוא אומר לי, ברור שהוא לא עונה לך, הוא באירוע, הוא האירוע. אני עולה בקשר מול דולב, לא עונה. באותו רגע אני גם מדברת עם שימי בקשר, וגם מנסה לעלות מול החפ"ק של דולב, ואין תשובה. אני מניחה שבאותו רגע הם כבר פרקו מהרכב והתחילו בלחימה, ולא היו קשובים לקשר, ולא היה להם זמן להתעסק בזה. אני זוכר את המיקומים של דולב ושל יובל זיכרונם לברכה. חייב לומר שהופתענו כשגילינו את החלפת המחסניות, את הסיפור של ההתנהלות המבצעית בסוף, של לפרוק מרכב, לנהל קרב, שאתה בנחיתות מול 9, 10, אנחנו מחבלים. זה אירוע מאוד משמעותי. מתקשר אליי הקצין אג"ם של החטיבה בוורד הרים, ומדווח לי שיש אירוע. בלהט הזמנים אני אפילו לא מעדכן את האנשים בתוך האכזרית, אלא אני מעדכן אותם שיש אירוע, ויכול להיות שיש חטוף. יוצאים 20 שניות של ירי, אני מרגיש שזה לא 3 מחבלים מבחינת עוצמת אש. עוד 6-7 מחבלים, נותנים לי מהאגף הזה מכת אש, מרגיש את הנתזים על הידיים ועל הפנים, מחליט לסגור את הדלת, והנהג נוסע פה כמה מטרים אחורה, להיות בזווית אש. נותן פקודה על הטנקים שהיו פה מאחרי הגבעה הזאת, לתת ירי, והם נותנים 2 פגזים, את המחבלים ששם בעומק. טנק מגיע עד הרכב, עד המחבלים. אני רואה בדיעבד זה כוח של הנחל, של ניב, אבל כוח שמגיע מהשטח השולט, מהגבעה שאנחנו רואים פה, לכיוון המחבלים. זה לא היה פשוט כל כך להבחין רגע ולזהות מי באיזה צד, כי המחבלים היו לבושים במדים מאוד דומים למדי צה"ל. במהלך התנועה אנחנו מזהים 4 מחבלים
חלקם נפגעו מהירי של חיל האוויר. אנחנו הורגים אותם, זורקים 2 רימונים לתוך הפיר של המנהרה. המפקץ מזהה עוד 3 מחבלים. 2 מהם כבר היו הרוגים מהירי של חיל האוויר. עוד אחד שמנסה להוציא רימון ולפגוע בהם, הוא הורג את המחבל הזה. ובעצם אנחנו נפגשים פה באזור הג'יפ, שפה יש עוד מחבל אחד שעוד בחיים. כוחות של בד 1 60 חוברים אלינו. הסיטואציה שאנחנו פגשנו פה הייתה סיטואציה של קרב. מצאנו גם את דולב אחרי לחימה וגם את יובל אחרי לחימה במחבלים. אז בודקים את כוחותינו ומגלים כמה דברים. דבר ראשון, את דולב, הוא פרק אחרי הפגיעה של החוב עם הגב. הגשש נמצא מאחורי הרכב, מזרחית לרכב, גם מכסה, אבל כנראה גם נפגע מהירי. ואת יובל, בעץ מאחורה, ממש מידיים על הנשק עדיין, הצליח לנהל את הלחימה. זו התקפה שכוונה לאוכלוסייה אזרחית באירוע שהוא אירוע של התקפה מאוד משמעותית. הדבר הזה סוכן. ובעצם המשימה, כמו שהוגדרה לנו, בסוף עמדה עם מחיר מאוד כבד. כמה תרחישים רצים, אתה יודע, באותו רגע. אחר כך גם, מה קורה עם פה, מה קורה עם שם. זאת אומרת זה היה כל כך מהר, אני לא... היה של כמה דקות, אתה יודע. של הלחימה. אתה לא חושב, אני מאמין שגם יובל, הוא לא חשב. זה מה שמחנכים אותנו, להיות על אוטומט, ולא חושבים, ואחר כך יש שקט. מה שלי היה חשוב, מה שסיפרתי לך קודם, כמה שיותר מהר לקחת מפה את החבר'ה שלנו שלא יישארו בשטח. אתה מבין מה כור מחצבתו ומה הרקע שיובל צמח בו, אז אתה מבין. זה בגדול. זה אחד האירועים שהמחיש לי 2 דברים. אחד, מה החשיבות באמת של כוח צבאי שנמצא בנקודה, גם כוח צבאי קטן שיכול לבלום בסופו של דבר מהאויב שלנו, מהמחבלים, להשיג את משימתו. ו2, שערכים ודוגמה אישית ואחריי, זה לא באמת רק סיסמאות. זה מה שמאפשר לנו בסופו של דבר לעמוד במשימה שלנו ולהגן על מה שיש פה. אני בטוחה שהוא לא, כמו שניב אמר, הוא לא הלך בראש של אני הולך למות, אלא אני עושה תפקיד, אני נמצא במקום שאני צריך להיות בו ואני צריך לתפקד הכי טוב. כמו שחינכו אותי, כמו שלמדתי בצבא, זאת אומרת, אני לא הייתי במצב שלו, אבל אני יודעת לפי מה שאומרים שכל חייל קרבי רוצה להגיע לסיטואציה כזאת, אז אני בעיקר גאה בו, מאוד. לא קרסנו, ההפך, רק כאילו מתוך גאווה ומתוך תחושת שליחות, שגם של יובל וגם שלנו, שבאנו לעשות פה משהו גדול, ובאנו בעצם כולנו להיות קצינים. אין ספק 2 דברים, אחד עוד פעם לא הכרנו אותו אישית, אבל ממה שקוראים אז שהוא קיבל חינוך כל כך חזק שאהבת הארץ ואהבת המדינה ושליחות, ואין ספק שהוא היה פה כי הוא רצה להיות פה ולהגן על המדינה, ואני חושב שבדקות האחרונות הוא חשב על איך הוא הולך לנצח את הקרב. הנגיעה שלנו פה, גם במקום הזה וגם לגעת בך שימי, לשמוע אותך מדבר, ולגעת בך אני ולשמוע אותך מדבר על זה, זה כאילו לחיות את זה מחדש, כאילו לעבור את זה בעצמנו, מה שהיה פה, וזה מה שעושה את זה כל כך חזק ומשמעותי בשבילנו. אנחנו מבחינתנו
להגיע לפה למקום כזה, למקום שיובל נפל בו, זה איזשהו סוג של פריבילגיה שלא תמיד יש אותה למשפחות שכולות, להגיע למקום שהבן או האח או האבא נפל, להגיע למקום שממש יובל ודולב ונדב ודני נפלו. מהצד השני זה גם קשה מאוד להיות פה במקום הזה. בסוף אבל באמת אין פה שאלה, זאת אומרת שרואים את המרחק שקיים מהמנהרה עד לבתים של סדרות שרואים אותם ממש פה מאחורה, כמו הבתים של נירם שנמצאים פה ממש מעבר לגבעה. אז מבינים את הלמה שהיה כל כך חשוב גם ליובל. זה למעשה נותן איזשהו סוג של נחמה, אם אפשר לקרוא לזה, ואיזושהי משמעות, אמונה בצדקת הדרך. אף שקול אני כבר לא מרגיש. דבר אחרון שחשוב לי הוא עניין הרוח, הלמה של החייל, שאולי בעניין זה צריך להסתכל עליו כאזרח. כי כל פרט במדינה הזאת חייב לדעת את ההיסטוריה שלה, את המורשת והזכות שלנו פה. וחייל בפרט את כל מלחמות צה"ל, את הצה"ליים, חשמונאים, בר כוכבא, ולהחדיר לעצמו לראש על מה הוא נלחם, בשביל מה הוא מגן על המדינה. הוא בעצם בא לקרבי, הוא מוכן למות פה על האדמה הזאת. לצערי חסר זאת לרוב החיילים היום. 3 הערכים האלו אני שם לנגד עיניי, המצוינות, הרעות ורוח הלוחם. הלמה אני קורא לזה? אנא ינווט את צבא עגלותיך, לאן הוא יוביל בהם עת. אנא עצום את עיניך, עכשיו אני שומע